המושג טרגדיה אישית לא היה זר לרבי. באביו פגעו הקומוניסטים. אחיו האמצעי נהרג על ידי הנאצים, ואחיו הצעיר נפטר בגיל צעיר מהתקף לב. למרות זאת, המשיך הרבי להרעיף נחמה ועידוד על הדור כולו. ביום השנה של אביו, הרבי מפרש את נבואת ישעיה. בילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. ירושלמי אנדקצח מדמסיכת מייט קוטן מייט קוטן עצמי אנדקצח דמישנה ומוכה הווי דימה מל כל פונים וגיימר וביטס וסטייש דורט נוק עד לא סקדי לסיים בדובר תי ורם מוכה הווי דימה מכל פונים ודפאר זכת דגימור עבדר מישנה אנדקצח המבין חלילים לבייס המשטו ולבייס השמחו. אז אפילו בחיל המי, וסזי דף מזר דור דמות ניתון כמלוכו, איזו בלבייס המשטו ולבייס השמחו, דף נגמן ברנגן חלילים ושפילן, אין דה חלילים אף על פי וסביון תפטור מן דסנית. ודכתר מי דפה ודוס לבייס המשטו ובייס השמחו, ומפורשים תשנו בייס השמחו בשעס מפרוות השמחו של מצווה. אז זה יחד ומוך הווי דימה מעל כל פונים ידרדו הדין. ובו בקאמר נוגע פסקים תכת עם פוסקים השינוי החזר לביוסי איזה מלכתחילה כשינוי נתארי נתקנה דרך הזה המשרד שינוי ובלד עד הנוח ותאר זה חומקום, אומקרן צריק. בשעס מזוג תעשדו דים על פונים, ומוך הווי דים על פונים, איזך לחתחיל לדר פונים גוון און הדים. ואיזה גוון בפשטוס, קדם אחת, אפילו ליחרי אחת, יוון נשייך זוגן בשעס דו פריר חיים, איזו נוח שקום דר נוח, בהדר החיים, ודווקי החיים, פון הבר כיום החיים הרויים לשמור, ודמות ואת רחמוני לצלן לשור, דריני פונדימו, ודמישני איז מסיים, המזולביסן זיין הדוסה השינוי, החזר לבריוסי דר פונים, וצחום קרן צריק ורגבן פריה, פונים של שמחו, ופונים של אירו, דר פאבוס ומוכה ועדים המל פונים. ודפאר זך אינדרוב דו הרמז ניפלו. מיוס ודפקיס והריזו, ודות נשתית לדימו בגימטרי קוף חוף 110. רכנת נס דימו דוס בגימטרי קוף יוטס. זוק מן הדוס דימו עם הקל. זוק דר שם ושם ישר לסתשובס ורביס וירגס. ועושה דוס פרסדר. הממחת החשבון דו זאת לזיין בדיוק. יבוא זאת מה דחשבון נקוף יוטס, אם בנידן דידה. נורבדה מרחן סודם קלב. ממון נפשך, אידס החשבון, אידס קוף יוטס. ונרמז בי, אסדו הזם אין עניין, ואוס מוז הום דר עניין, אז על זיין בשלי מוסי, מוז מנון קומי צום קלב. צונם כלול איסו עניין, סנית גנוב, was mir heute mal sprotte. Und nachdem er dann nach dem Helfen von den Minien einer wird nicht rechnen in dem Kehlil, wird er dämmelt fällen in Niker Hainien. Wo der Pfarrer der Helfen darf ke ihm ha Kehlil. Wo du sie sehe, seht man in Dimo, wo der Riesel schreibt bei Paschus als Begematri Kufchow. Wo sie dort der Biur, der Dimo, inyen ha Dimo, farzi ich nicht kein Inyen.
גוהריי, סמבר ניץ והדובר עבד, השינוי, החזי, ורממוך אהבה ידימה. ודפרה מטרחת, ווסי דריני פונדימו, דריני פונדימו צליב דר תכלס, ווסי תריס קומן פון קלל פון דם דימו. ווס ווסי קלל דריני נדימו, עזי ויסי אין חד, אין מיסה בלי חד. בנהלי זה דף מזוך אופפישן דם חד, ידורו דרו ווסי דור דה דימו לפישו, kommt es zu der Meile, wo es der Chet wird auch gewischt, zu der Meile von Beile Tshuva, wo es auch viele Sadikin gemurren, wenn ich keinen Lamischo. Wo der Pfarrer ist, am er sagt, und Mocha, Weihe, Dima, Malkol, Ponim, sagt es, ist er, das ist er, sie im Bedover Tei. Wo es der Dover Tei, wie der Dima ist, ihm Hakeli. Was war eine Mitzwe in Doin der Dimo, ist das nicht eine Mitzwe für sich. Wie der Rambam bringt darauf in der Halachische Bose, hat der Ingen von Epech HaSimche verbunden mit Dimo, ist das ein Ingen von Tshuva. Azewe yi acha yitin er liebe. Benele wird der Tshuva ton, passend auf der Rambam in Sifre Yad HaChazoko, wo das Halachisch Halachisch. Aber ihnen von dem ihnen von Dima, wo der Vater die alle Dinge verbunden damit, wie sie werden herausgebracht in den Pelik, lief nach Sium, ist das Gedeise als sein der Derech zu der Tshuva, wo durch der Tshuva wird sein Achaiit in der Liebe. Bishas noch Chai, es ist Tshuva. Bishas gefühlt sich noch an Schome Beguf, במילה ורטו דמוס דניס נסלי כשגוגיס ודרנוך כזוכיס ודרנוך וידר אל תראה בזוג דמלושן כזוכיס ממוש ודמות ורדה אופטו פנאבל תשובה לגבי צדיקי ודוסת בצד השווה פונסים המשנה ונסים המסיכתה במשנה זוגת הדימו את הקמיצווה wo der Pfarrer dort alle Halachis verbunden damit, in den Schleischen Jomim und den ersten Tag, in Shiva Jomim, Schleischen Jomim, Schleischen Jomim, Elf Chadoshim, Jorzit und Chulo. Das war aber eine Mitzwe, wo sie nicht in Aveide Tama. In Aveide ist besser Amigdash, ich bin Kama, wie Kama Aveide ist, was haben sie gezählt in zwei Züge. Einer Zug Aveide, was Aveide schöner Tama. Warum der noch darf kommen, noch an Aveide, Apfel, Piva, die Friedrich Aveide, sich an Aveide bei Migdash. Mit allen Gdorin verbunden mit Aveide bei Migdash, aber nie die Gdorin, weil sie sind verbunden mit Aveide Tamo. Und Aveide Tamo ist schön nachher Aveide, und dabei bleibt es. Wo das in den Mitzvies verbunden mit ihm und dem Kehlel, danach ist dort der Mitzvah sein verbunden mit dem im Hakelel, wo da wegen drauf steht, begolle in der Schaß, in der Gmorause. Der Ingen der Gmor ist auch das, was steht in der Mischno, in der Loschen Zorro. Soll man das herabbringen, wie Hilfort gesagt. Aber wir weisen in jeder Mischno, wo steht Beremes, die Dini, was nicht Galo, Liachri, sehe, und das war die Messichte im Messiaen mit Beisa Mishto und Beisa Simcha. Simcha shel Mitzwa ist der Emese Mitzwa ist und das, was kommt der Reis von Dima. Im Hakelel bishas moch Hawaii Dima. Mal Kolponi wird einmal sein wie der Rambam im Messiaen. Messichte in Hilchistan ist. A Jehovcho Yomi Melo le Sosen und le Simcha ולא מייד עם טייבים, ביתה דלו שמי. ונדימו עם הכלב, את בגימטרי קוף חוב, ודוסי בגימטרי מייד. אף הונדם ומוך אהבה ידימו, קומת מנצו מייד.